בוקר טוב. יש ביטוי כזה מודרני, שפת הגוף. יש אנשים שרואים מישהו לפי הגוף שלו, איך הוא מתנהג, איך הוא מתנועע, איך הוא עושה. לפי זה הם קוראים מה קורה בנפש שלו. יש ביטוי כזה מודרני כזה, שפת הגוף. אותו דבר להבדיל אלף אלפי הבדלות לגבי התפילה. איך מתפללים? איך האדם מתנועע בזמן התפילה? כתוב ברמה, כתוב ככה. לגבי קריאת בתורה, נהגו המדקדקים להתנועע בשעה שקוראים בתורה. למה? דוגמת התורה שניתנה ברטט. אני זוכר כמה חבר'ה שהיו כאן במעמד הר סיני, שניתנה התורה, רטט, כולם. איזה רטט, איזה רטט. ככה אומר הרמק. סליחה. וכן, בשעה שמתפללים גם כן, נהגו להתנועע ולא לעמוד כמו בול עץ כזה, אלא להתנועע. מסביר המשנה ברורה, יש פוסקים שחולקים על זה, על העניין הזה של האם צריך להתנועע או לא. ואומרים, זה בתפילה אין להתנער. אבל בפסוקי דזמרה, בברכת שמע ולימוד התורה, אפילו שבעל פה המנהג כן להתנער. והמגן אברהם פסק דעבד כמר עבד, ודעבד כמר עבד. זאת אומרת, כל אחד לפי מנהגו. והכל לפי משהו אדם. אבל אם מכוון היטב על ידי תנועה שהתנועה, אז זה בסדר. ואם לאו יעמוד כך, בלבד שיכוון ליבו. אבל יש כאלה שמתנענים תנועה משובשת. מהי התנועה משובשת? שהגוף עומד על עומדו, רק הראש הופך פעם לימין, פעם לשמאל דרך גאווה. ואין לעשות כן, אתה עושה ככה וככה. זה אומר לו, זה דרך גאווה, מרים את האף למעלה והראש ככה מתנדנד בצורה כזאת. בכל זאת, העניין הזה של התנועה, שאדם מתפלל, יש ביטוי כזה, כל עצמותיי תאמרנה, ככה מביא כאן הרמה, על שם כל עצמותיי תאמרנה, השם מי חמוך. כן, העניין הזה של שפת הגוף זה מבטא את הפנימיות שלנו. כשאדם מתפלל או לומד תורה בהתלהבות, כמו יסו, אני לא יודע, ראיתם אותו פעם איך הוא לומד תורה. ראית פעם יסו? תורה די גם כאן. לפעמים אדם לומד בהתלהבות, מתפלל בהתלהבות, הוא כמו לולב. ממש. לפעמים ככה בתרדמה יושב כמו בול עץ. אז זה מבטא את הפנימיות, החיצוניות מבטא את הפנימיות. אז כמו שהוא פוסק, כל אחד לפי משהו. אחד מתלהב בתפילה, אני לא יודע, ראיתם פעם חסיד ברסלב מתפלל, מישהו ראה דבר כזה פעם? כמו לולב, ממש. בסדר גמור. זה מבטא את המצב הפנימי שלו, מבטא. לכתחילה, האדם צריך להתלהב גם בלימוד התורה, בלימוד התורה, ודאי גם בתפילה להתלהב. יש, נזכרתי תוך כדי כך, אחרי השואה היו הרבה יתומים שהנוצרים, לא עלינו, היו לוקחים את הילדים הקטנים, את פעוטים ממש, למוסדות שלהם. וככה, ושם הם היו ילדים בני שנה, שנתיים, שלוש וכל זה. ואחרי השואה באו מאתם ארגוני החסד למיניהם בשביל למי היה הילדים האלה. חלק מהילדים האלה לא ידע מי אבא שלו, מי האמא שלו, הוא כן יהודי, הוא לא יהודי, לא הכירו, לא ידעו, איך אפשר לדעת. שערנו הרב, הושמדו, כל המשפחה לפעמים הושמדה. אז איך אפשר לדעת? אז ראיתי פעם שהיו לוקחים את הארגון כזה, קוראו לו ג'וינט, ארגון יהודי שבא להציל ליהודים.
אז לקחו את הילדים האלה, שמו אותם באולם כזה, ואמרו להם, תקראו תהילים. עכשיו, אלה מהג'וינט שבאו לראות מי זה יהודי, מי לא יהודי, הם ראו לפי התנועה. אז התנועה, היהודים, אלה שהילדים הקטנים, שהיו קוראים, היו קוראים. זה מתאים, זה מתאים ליהודים. לא, זה לא דבר ודאי, זה לא דבר מדעי, אבל זה כאילו מוטבע בנו. נדמה לי שרבי יהודה הלוי בכוזרי גם כותב את העניין. למה היהודים מתנדנדים? אבל שם מביא סיבה לגמרי אחרת. הוא אומר שכמו, לא היו הרבה ספרים אז. אז המורי, גם התימנים זה ככה. יש להם ספר אחד, הילדים, 30 ילדים ספר אחד. כל אחד רוצה לראות את האותיות, מה עושה? מחפשים, מתנדנדים לראות את זה. וגם היו קוראים הפוך. מהצד השני, ככה היו קוראים. אז זה התרגלו, אז התנועה הזאת, תנועה של מאות ואלפי שנים, זה לא הולך לאיבוד. לכן, היהודי, כל עצמותיי תאמרנה, כשהוא קורא ספר תורה, הוא מתפלא וכל זה. אבל מישהו מור, כמו בול עץ, זה גם בסדר. זה לא עבירה, כן. כל אחד לפי משהו.